זאת עכשיו תמונה רכבת לילה מוסת קרונות וחלונות מוארים בתמונה אחת עוד ילד באחרת גג ודלת כה מוכרים אני רואה ספסל ותחנה ויד מונחת על כתף קטנה וחיוכים חמים מי שהוא עצום עיניים את צוחק עד לב שמיים נער תמיד איזה עולם מוזר עולם מוזר עזרו, תמכו ותרמו להקמת הפארק. אני מזמינה כראשון הדוברים את אסף חלמיש, בבקשה. ערב טוב. על קברי יצמחו חזזיות ירוקות ופרחי בר צבעוניים מסביב. כך כתב זוהר ביום הזיכרון לחללי צהל, 3 שנים לפני שנהרג. המשפחה רצתה להקים לזכרו גן ירוק ופורח ובו ילדים משחקים. פנינו למועצת פרדס חנה כרכור וביקשנו את השטח להקמת הפארק. בלב נדיב ניתן לנו השטח. כולנו תקווה שיהיו עוד רבים שיקימו פארקים או גנים דומים, ויהיה לנו יישוב פורח, חי, שופע צחוק, תושבים שנפגשים בפינות מוצלות, ואווירה של עשייה ותרומה קהילתית. התחלנו בהקמת הפארק לפני שנה. לא היה ברור אז מה יהיה, איך יהיה, ובעיקר אם יהיה. כעת, כאשר הפארק המקסים הזה אינו עובדה, כאשר המלאכה תמה אך לא הסתיימה, זה הזמן למילות תודה. בשמי, בשם משפחת חלמיש ובשם ועד העמותה. הפארק הוקם על ידי מאות אנשים, עשרות חברות, 2 בתי ספר, תושבי השכונה, חיילים, חברים, קיבוצים, וגופים שונים. לו הייתי קורא בפניכם את שמותיהם של כל השותפים, היינו יושבים כאן עד קריאת שמה של שחרית. אם רוצים אתם לדעת מי הקים את פארק זוהר, הסתכלו ימינה, שמאלה, קדימה ואחורה, ותראו, כל מי שכאן הייתה לו יד, רגל, כתף, ראש או כיס בפרויקט הנהדר הזה. אם לא הייתם נותנים כל אחד לפי יכולתו וליבו, פארק זוהר לא היה קיים. ועל כך המון המון תודה, ברכה והוקרה. הטקס הזה המשלב את יום הזיכרון לזוהר עם פתיחת פארק ההנצחה, גם הוא תרומה והתגייסות מופלאה כשלעצמה, ואין מילים להביע את הוקרתנו על כל אלה. אך יש אדם אחד שהוא לבדו, לולא היה נרתם, הפרויקט לא היה קיים. הוא הופיע פתאום, ללא כל היכרות מוקדמת, והציע את עזרתו. הוא עשה נפלאות, גייס תרומות, והקדיש ימים ולילות. אני קורא למלאך של הפארק, כי אין כמוהו לייצג את כולכם באכפתיות, בתמיכה ובאהבה שלא תלויה בדבר. אני מבקש מדני שמעוני לעלות לבמה. בבקשה. את הלב אני נורא מתרגש ושכחתי את התמונה, אבל יש פה כבר מישהו שהלך...
צהוב ירוק, הוא אומר שצהוב ירוק בשביל גולני. כתוב פה לדני, הקוסם של פארק זוהר, ואני לא יודע אם אתם רואים, אבל רואים אותו פה גם מדבר בטלפון, וגם מוציא מהכובע, מסעיות, עצים, ספסלים. אני שואל, מה עוד חסר לנו? בבקשה ובהוקרה. זה דני ביקש מהמשפחה ופורטרט של זוהר, וכתוב לדני המלאך, לדני המלאך של פארק זוהר, משום מקום הופעת, ניסים ונפלאות חוללת, בעת צרה ומצוקה תמיד תמכת ועודדת, לכל בעיה פתרון יצירתי מצאת, כי מאלוהים נשלחת, בערכה, הוקרה והמון אהבה, לין ואסף. השיר נכתב על ידי זוהר באוקטובר 1988. השיר כמו תמונה הוא, כפסל וכמו ציור הוא השיר, כי
כשם שהפסל במו ידיו את פסלו מעצב, בכדי להביע את אשר עמוק עמוק שם נחבא, וכשם שצייר את צבעי הקשת במו ידיו מערבב, ועל נייר דק דק עולם נחבא נדלק, כך מערבב המשורר את המילים בנפשו, ואחת אחת בסדרן על השורות. אין לי את המיליונים, שיר שזוהר כתב. אין לי את המיליונים שאת צריכה, ואין לי את גוף של ארנולד שוונצנגר. אני לא רוקד כמו ג'ון טרבולטה, ולא לבוש זרוק או מעשן כשאת בחדר. אך יש לי המון אהבה, והיא רק בשבילך נערה.